תשימו לב, חלק מהעניין של להפעיל את הראש זה להבין שברגע שאני חולה, יש לי בעיה, עכשיו הגוף שלי עסוק בלחימה נגד הווירוס שתקף אותי או הבעיה שאיתה אני מתמודד. מה קורה שאני מתאמן? אני מעמיס על הגוף, אני אומר לגוף, לא מספיק שאתה עכשיו מתמודד מול וירוס מחלה, אני עכשיו יקשה לך עוד יותר להתאמן. איך? אני אצא לריצה, אני אעשה אימון לייט, אני אעשה משהו כזה. לא. התשובה היא חד וחלק. ברגע שיש לך מחלה, בין אם זה מחלת חום, בין אם זה וירוס, בין אם זה כל דבר שמחליש אותך, בין אם אתה לוקח אנטיביוטיקה, כל דבר שאתה יודע שעכשיו הגוף שלך נאבק, אתה לא מוסיף לו עוד מאבק, כי הגוף שלך לא יודע שאתה סתם באימון הכנה לגיוס או לגיבוש או למשהו כזה. הוא מבחינתו אומר, וואלה, אם אתה עכשיו יוצא לריצה, זה כנראה ריצה שתציל את החיים שלך, אז אין ברירה, אוקיי? אתה יודע, אתם יודעים, איפה אתם חייבים, אוקיי? אם יש לך 38 מעלות חום והבית נשרף, אז תרוץ מהבית, אוקיי? כי פה אתה מציל את החיים שלך, כי פה אתה מפעיל את השכל. אבל אם הבית שלך לא נשרף, ואתה עם 38 מעלות, ואתה אומר, אני עכשיו חייב, לא התאמנתי כבר 4 ימים, אני חייב לצאת לריצה, מה קורה? אתה מתחיל מ-38 מעלות, במקום מ-36 טמפרטורת הגוף הרגילה, 6, 6 וחצי, אוקיי? אתה מתחיל מ-38, מפה אתה בעצם הגוף עסוק בלקרר את עצמו, להילחם במחלה, מחלת חום. ואז מה קורה? אתה עכשיו מכניס לו עוד חום, כתוצאה מזה שאתה מייצר פעילות גופנית שמעלה את החום, ואתה מסכן את עצמך בכניסה למכת חום. בסדר? לא ניכנס עכשיו לכל האפשרויות הרפואיות, זה לא ייגמר. אבל הכלל הברזל הוא, מתאמנים כשבריאים, כשאתה לא בריא, כשאתה נאבק במחלה, כשנשולים, כאבים, בדיוק דיברתי היום בערב, מישהו שאני לא מכיר, אמא שלו פנתה אליי דרך האינסטגרם, ושאלה אותי, אמרה לי, אתה הבן אדם שתחליף. העלתה את הבן לשיחה, הבן בצבא, אני לא אגיד שום פרט מזהה, והוא מתלבט אם ללכת לגיבוש השבוע. בסדר? והוא מרגיש בין 1 ל-10, 5. והיו לו שלשולים, והוריד גם במשקל. אמרתי, חד וחלק, אתה לא הולך לגיבוש. אתה לא הולך, אתה מסכן את עצמך. למה אני אמרתי לא? כי יכול להיות שיבוא, יש כאלה שמגיעים לרופא שבודק אותך לפני גיבוש, מה שלומך? אני 10, בשעה שאתה מרגיש על הפנים. ואז רימית את הרופא, שזה עבירה אחת של אמינות, והדבר השני, אתה מסכן את הגוף שלך, שזה הכי גרוע שיכול להיות. בסדר? תשימו לב עוד פעם, אנחנו כל הזמן במאבקים, במתחים, בין המוטיבציה, הטסטוסטרון, האגו, לבין השכל. בסדר? מי ינצח? מי נצח פה, זה מה שנקרא, אתם תחליטו מי נצח, ובגרות זה להבין שהשכל צריך להוביל אותך ברוב המקרים.